תודה שהזמנתם אותי. אני חייב לפתוח באנקדוטה שלא קשורה. אייל הקודם דיבר הרבה על תוכנית החלל. אז בעוונותיי, עוד לפני שהצטרפתי לממשלה, אני זה שכתבתי את התוכנית שהממשלה אישרה. ככה יצא, אני לא מבין כלום בחלל דרך אגב. טוב, אז בזה אני חושב שאני קצת מבין, אז אני אנסה להראות לכם מה אנחנו עושים פה ואיך אנחנו חושבים שסינגולריטי קשורה למה שאנחנו עושים. בהחלט יש לזה מקום רחב בפעילות. ממשלת ישראל קיבלה החלטה בשנת 2011 לנסות לשמש כזרז לעולם להפחתת השימוש בנפט. הסיבות ידועות, הן גיאופוליטיות, הן סביבתיות, הן כלכליות, לא צריך לחזור על זה יותר מזה. התוכנית נבנתה בעצם כשיתוף פעולה של 10 משרדי ממשלה שונים. ניתן התקציב של 1.5 מיליארד שקל לעשור, ולמעשה הוקם צוות שאני עומד בראשו במשרד ראש הממשלה שבעצם מנהל את התוכנית כולה. היעדים של התוכנית, כמו שאנחנו הגדרנו אותם, למעשה מנסים גם לעשות שינוי דרמטי בשוק המקומי, והמספר הזה 60% הוא לא מספר שסתם זרקנו מהשמיים, הוא מספר שנעשתה עליו עבודה מאוד מעמיקה, והחרגל המרכזית בעצם של התוכנית, וזה גם מה שאני קצת יותר ארחיב עליו את הדיבור, זה באמת הנושא של הידע ואיך אנחנו מביאים את ישראל למקור ידע, כי בסופו של דבר אין ולא הייתה תעשיית תחבורה בישראל אמיתית, ולא ברור אם תהיה אי פעם, אבל בהחלט יש לנו כוונות לשנות את איך שזה נראה. כשהתחלנו בעצם את החשיבה, שאלנו את עצמנו כמה שאלות, בעצם לאן הולכים, איך מתקדמים, מה אנחנו עושים, איך אנחנו צועדים קדימה על מנת לצאת עתיד יותר טוב. האם אנחנו הולכים לחפש רק טכנולוגיות שהם ייתנו מה שנקרא ה-Holy Grail של הפתרונות, שיהיו אפס זיהום אוויר, האם אנחנו נלך על פתרונות שיש בהם צורך בסבסוד כבד, מה בעצם יהיו הפתרונות של כולם. ולמעשה עשינו מין חשיבה אחורנית בשביל לראות מה קיים עד עכשיו ומה אנחנו צריכים לעשות על מנת שנוכל להתקדם. למעשה הלכנו אחורה, ומה גילינו? גילינו עולם עם מאוד מאוד סטבילי, שמקורות האנרגיה בו בגדול לא השתנו דרמטית, אם כי אין ספק שנדרש היום הרבה יותר אנרגיה להפיק את אותה אנרגיה. השקף הזה מראה לכם את הבאר הראשונה בארצות הברית לפני כ-150 שנה, הם קדחו לעומק של 22 מטר. היום קודחים סדר גודל של 5,000 מטר, פחות או יותר. אז גם אם יש עוד הרבה נפט, כנראה יצטרכו הרבה מאוד אנרגיה להפיק אותו. זה שקף שמתאר את המצב, את מה שאנחנו נושמים ביום-יום. רבותיי, הדבר הזה הוא פי 150 מהמצב שצריך להיות. זה יום כיפור בתל אביב לפני שנה וחצי. בעצם אתם רואים שכשאין מכוניות אין זיהום אוויר. נורא פשוט. אז כל מי שאי פעם יושב עם חלון פתוח בעבודה במרכז תל אביב שיחשוב פעמיים. מה אנחנו עוד למדים? וזה מהעולם, אפרופו הגוגל טרנדס. אנשים קונים פחות מכוניות ומתחילים לקנות אותם בגיל יותר מאוחר. אנחנו גם רואים קפיצות מערכיות ביכולות, דיברו על זה הרבה פה. והדברים האלה מתחילים לקבל צורה שרלוונטית לשוק התחבורה, ואני אדבר על זה קצת בהמשך. אנחנו גם רואים עולם של תעשיית התחבורה שמשקיע סכומי עתק במחקר ופיתוח. פולקסווגן הראשונה בעולם, בכל חברות העולמיות, השקיעה 11 מיליארד דולר במו"פ. רק שתבינו, מדינת ישראל לדעתי, בין הצבאי והאזרחי לא משקיע שליש מזה. אז רק שתבינו את הסדרי גודל. וחברות התחבורה, כמו שאתם רואים, הם סכומים אדירים של מו"פ. אז המסקנות הן שאנחנו נכנסים לעולם שיש בו סטטוס קוו מאוד מאוד חזק, שנוצר בין הגילדה של חברות הנפט לגילדה של חברות הרכב, וגם ברור לגמרי שיש שינוי אדיר בצרכים, ולכן כנראה שהשינוי יבוא מהצרכים ולא מהפתרונות. דבר נוסף שחשוב זה שהפתרונות התחבורתיים הם חלק מאיזה מארג של פתרונות אורבניים. אין ספק בכלל שיש שינוי אדיר במה שקורה היום בעולם. יש תופעות איור מאוד מאוד גדולות שמשפיעות על איך האנשים צריכים להתנהג, ויש שינויים אדירים באיך שאנשים מתנהגים בעקבות זה. מה שאנחנו רואים כפתרונות עתידיים, ועל כל אחד מהשורות האלה אני יכול לדבר לבד רבע שעה,
זה פתרונות שבהם אנחנו נצא מהקופסה ונלך למקומות אחרים. אם תרצו, בהמשך אפשר לדבר על זה בסדנאות שיהיו לנו פה, אבל אני אלך קצת קדימה בשביל להראות לכם איך אנחנו מנסים, איך אנחנו חושבים ומנסים לפעול. בעצם יש, אפשר להגיד, שתי צורות חשיבה. אחת זה הפתרונות הליניאריים, איך אנחנו לוקחים פתרונות קיימים ומשפרים אותם. ויש הרבה מאוד עבודה בעניין הזה, וזה חשוב, כי זה הפתרונות שיתחילו את השינוי בעצם. אבל מה שהרבה יותר מעניין זה באמת איך אנחנו מייצרים פתרונות שהם לא ליניאריים, מערכיים כאלה ואחרים. מה שבעצם, כל הקונספט שאנחנו מנסים כממשלה לעשות פה, הוא להיות בעצם התשתית, כי הרי ברור שהחוכמה לא נמצאת בחדר, היא לא אצלנו. מה שאנחנו מנסים לעשות, פה זו תקלה בשקף, מה שאנחנו מנסים בעצם לעשות, בעזרת כלים שונים, אמור היה להיות פה ציור של איזשהו משפך של פעילויות שאנחנו מייצרים. הפעילויות האלה מתחילות בעצם, תחשבו על משפך גדול שמתחיל במחקר בסיסי. אנחנו תומכים היום בלמעלה מ-130 קבוצות מחקר אוניברסיטאיות, בכל הארץ כמובן. אנחנו ממשיכים בהרבה מאוד תמיכה ביזמות, ביזמים, בסטארט-אפים, בין אם זה בכסף ובין אם זה דברים אחרים, תכף אני מדבר על זה קצת יותר. יש כרגע משהו כמו סדר גודל של 15 ניסויי שדה שרצים היום בישראל, מכל מיני סוגים. זה יכול להיות מכונית שנוסעת על בטריית אלומיניום אוויר, דרך מערכת שיודעת להחליף בטריות בצורה אוטומטית וכן הלאה וכן הלאה. כמה שיותר טוב בדברים האלה. אנחנו גם מנסים לייצר קהילה של יזמים, שחלק מהם אתם תפגשו פה היום. הקהילה הזאת שמופעלת על ידי עמותה, קוראים Ecomotion. אני הכנתי לכם פה סרט וידאו קצר. Use of cars is increasing. Oil prices are skyrocketing. Parking spaces are limited and hard to find. Drivers are stressed. The situation has to change. Ecomotion is all about smart transportation. It's a newly created community of inventors and innovators. Their wish is to make the world better by moving better, more effective, more efficient, saving energy and conserving the planet. This is Ecomotion. אנחנו גילינו פה פוטנציאל אדיר והמון חברים שרוצים לעבוד ביחד. זה היה פשוט כמו לפרוץ את הסכר. זה פעם ראשונה שאני רואה אנשים מכל הסוגים והמינים שקשורים לנושא הזה מתאספים ביחד ובאמת מדברים, עושים אינטראקציה, מפרקים מכוניות אל תוך הלילה. מדהים לראות את כל הדברים האלה עובדים ביחד. We had this event. Many people came, they thought they are the only people who have that idea, but they found there are others who have this idea. So they may work together while still compete. This is what makes this world dramatically more innovative. Well, Israel is a great place for entrepreneurship. We see how the Israeli entrepreneurs are pushing the barriers to new fields. We believe that Ecomotion is a great platform to meet and to work together with the Israeli entrepreneurs in the field of smart transportation. Putting people, ideas, and industry together. This is what Ecomotion is. בגדול, הרעיון בקהילה הזאת הוא מאוד מאוד פשוט. אנחנו מספקים את התשתית על מנת שאותם יזמים קודם כל יפגשו אחד את השני, זה צריך לומר, וגם יקבלו הרבה מאוד ידע ממקורות חיצוניים שבעצם לנו יש את היכולת להביא אותם. אנחנו גם מקימים עכשיו מכון חדש למחקר, דיברו פה קודם על הביג דאטה. ביג דאטה זה סיפור גדול מאוד בתחום התחבורה. הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד מחקרים מאוד מעניינים הולכים לעשות השפעה מאוד מאוד גדולה. אני אתן לכם רק ככה כטעימה את כל הנושא של תחבורה ציבורית. ביג דאטה יודע לעשות ניתוחים ברמה של תחזיות
של תחבורה ברמה כזאת שאותו אוטובוס שאתם מכירים, את אותו קו 5, יוכל פעם אחת לנסוע על רחוב דיזינגוף, ושעה אחרי זה לנסוע על אבן גבירול, כי הניתוח יראה ששם יש את הצורך היותר גדול, וכן הלאה וכן הלאה. יש כאן הרבה מאוד דברים שרצים בעניין הזה. כמו שאמרתי, אנחנו בשלבים האחרונים של הקמה של מכון מחקר. לא יודע מה קרה לשקפים פה, אבל זה השתבש קצת. המכון מחקר הזה הוא בקונספט של ה-MIT Media Lab. הרעיון הוא להביא לשם חוקרים ולהביא לשם יזמים ולשלב ביניהם ולנסות לייצר חיבור. אנחנו בתוך הבניין היפהפה הזה שמישהו מכם נוסע על איילון רואה אותו, יהיה גם מאיץ לחברות שאנחנו נכריז עליהם על העניין הזה בהקדם, ואנחנו מקווים ליצור שם בעצם עולם שלא היה פה קודם. אם זה יצליח לנו זה יהיה מאוד מאוד נחמד. רק ככה נקודה למחשבה לכולכם, כל נושא הרכב האוטונומי, שזה תחום שאפשר לדבר עליו שעות, וזה רק באמת טכנולוגיה אחת מיני רבות שהן פורצות דרך ויכול להיות לעבוד שינוי אדיר בחשיבה, השפעות גם על הסביבה, גם על תעשיות שונות. תחשבו על תעשיית הביטוח, מה קורה פתאום בתעשיית הביטוח אם פתאום האוטו אוטונומי ופותר את כל הבעיה של תאונות דרכים, או לפחות פותר בצורה משמעותית את בעיית תאונות דרכים. כמובן, אנרגיות חלופיות, שינוי בפריסה, אפשרות שלך להשתמש בתשתיות בצורה דינמית. איילון יכול להיות חצי מהיום לתחבורה וחצי מהיום לחנייה. ועוד 1,001 דברים שרלוונטיים בעניין הזה. כל הדברים האלה הם כמובן, יש להם עוד הרבה מאוד רגולציה. חשוב להבין שבעניין הזה של תחבורה במיוחד ובכלל אנרגיה, יש פה שילוב. ההצלחה תבוא רק מחיבור של טכנולוגיה, של רגולציה ושל דעת קהל. הדוגמה אולי הכי טובה שמסבירה את זה Better Place, שהייתה להם טכנולוגיה שעבדה, והייתה להם רגולציה שתמכה בהם, ולא הצליחו בגלל שהקהל פשוט לא קיבל את הטכנולוגיה. זאת אומרת, חייבים לייצר את החיבור הזה. הדוגמה הזאת היא גם דוגמה מצוינת. לא משנה כמה מהר תרוץ הטכנולוגיה. בישראל אני יודע לפחות על 2 או 3 חברות שמריצות היום מכוניות באופן אוטונומי. אבל בלי רגולטור שידע לרוץ במקביל ולדעת לתת פתרונות לשאלות שיעלו, העסק הזה פשוט לא יוכל להתקדם. זהו, תודה רבה.